פרק ב'. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, וטהר האישה ותלד בן, ותרא אותו כי טוב הוא, ותצפנהו שלושה ירחים. ולא יכלה עוד הצפינו, ותיקח לו תיבת גומה, ותחמרה וחמר ובזפת, ותשם בה את הילד, ותשם בסוף על שפת היאור. ותתצב אחותו מרחוק, לדעה מה יעשה לו. ותרד בת פרעו לרחוץ על היאור, ונערותיה הולכות על יד היאור. ותרא את התיבה בתוך הסוף, ותשלח את המטה ותיקחיה. ותפתח ותראהו את הילד, והנה נער בוכה. ותחמול עליו, ותאמר, מי ילדי העברים זה? ותאמר אחותו אל בת פרעו, האלך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות, ותניק לך את הילד, ותאמר לך בת פרעו לכי, ותלך העלמה, ותקרא את אם הילד, ותאמר לך בת פרעו, הניחי את הילד הזה והניקיהו לי, ואני אתן את שכרך, ותיקח האישה הילד, ותניקהו. ויגדל הילד ותביאהו לבת פרעו, ויהי לה לבן, ותקרא שמו משה, ותאמר כי מן המים משיתיהו. ויהי בימים ההם, ויגדל משה, ויצא אל אחיו, וירא בסבלותם, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. ויפן כה וכה, וירא כי אין איש, ויך את המצרי ויתמנהו בחול. ויצא ביום השני, והנה שני אנשים עברים ניצים, ויאמר לרשע, למה תכה רעך? ויאמר, מי שמך לאיש שר ושופט עלינו? הלהורגני אתה אומר, כאשר הרקת את המצרי. וירא משה ויאמר, אכן נודע הדבר. וישמע פרעו את הדבר הזה, ויבקש להרוג את משה, ויברח משה מפני פרעו, וישב בארץ מדיין, וישב על הבאר. ולכהן מדיין שבע בנות, ותבונה ותדלנה ותמלנה את הרהטים להשקות צאן אביהן. ויבואו הרועים ויגרשום, ויקום משה ויושען, וישק את צונם. ותבונה אל רעואל אביהן ויאמר, מדוע מהרתן בו היום? ותאמרנה, איש מצרי הצילנו מיד הרועים, וגם דלו דלל לנו, וישק את הצון. ויאמר אל בנותיו, ואיו, למה זה עזבתן את האיש? כי ראן לו ויוכל לחם. ויואל משה לשבת את האיש, וייתן את ציפורה ויתו למשה, ותלד בן, ויקרא את שמו גרשום, כי אמר, גר הייתי בארץ נוכריה. ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו, ותעל שבעתם אל האלוהים מן העבודה. וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב, וירא אלוהים את בני ישראל, וידע אלוהים.